מכירים את זה שאם תעשו את הרעש הכי קטן עם קופסת המסטיקים שלכם? בטח שאתם מכירים. הרשו לי לחשוף בפניכם היום את המחרישן. המחרישן הוא כרית מודולרית המותקנת בתוך קופסת המסטיקים שעוצרת אותה מלרשרש ולחשוף אתכם. הפילוסופיה שהנחתה אותנו לאורך כל העבודה הייתה זה שלי מהבית. המחרישן ידע ללמוד אתכם ויפעל בהתאם. בעבודה. בזמן פעילות ספורטיבית. המחרישן מגיע עם לא פחות משתי כניסות USB וגם ויילס. הוא עמיד לרוב סוגי המים וכמובן מאושר על ידי ארגון הספרניות העולמי. רוצים לתמוך במחרישן? לא. למה שתרצו? מוצר גרוע. רוצים לתמוך במשהו טוב באמת? מאסט לארג', לארג' בטעם, לארג' בגודל, לארג' באריזה. צאו לארג'ים!